מה קורה חברים? ערוץ גורשטיין פליי, ולפני שנייה הרובוט דיבר, אבל לא שמעת אותו. למה לא הייתה מצלמה הפעם שברה? כי שכחתי למחוק את הזיכרון של הכרטיס זיכרון במצלמה, בגלל זה לא היה מצלמה. אז איך? למה אתה תמיד שוכח למחוק את הזיכרון במצלמה? למה אתה שוכח למחוק את הזיכרון במצלמה? בקיצור, אנחנו פה הפעם שברה, אם ראית או לא ראית, היה בוס אחוש שינינג מטורף. אחוש שינינג קשה. אחוש שינינג, מה זה הסכנים האלה? נראה לי מגניב, תבין. היה בוס מאוד קשה, מאוד מטורף, מאוד... צריך להיזכר איך משחקים דבר ראשון. מה זה הסכנים האלה שלקחתי? אני יכול לשים אותה במקום? מה זה נותן לי? איזה רמה? זה 9. זה רמה 11. מה זה החרב הזאת? פאוור, יותר כוח. כמה יש פה כוח? בוא ניקח את זה נגיד, נגיד. זה נגד הקריפרים או משהו? משהו כזה? לא יודע. נעשה את זה, מקסימום נחזיר לזה אחר כך, או מה שזה לא. זה היה נראה לי. זה נותן לך יותר אקסטה כזה, בקיצור לא יודע. חץ וקשת מה? זה מה שהיה לי. זה יותר חזק בהרבה ממה שיש לי עכשיו. השאלה כמה הוא יורך חצים? מגן? יש... זה, הנה, זה המגן שנפל מה... בוא נשים אותו קודם כל. יש לי הגנה וכבר נשדרג אותו דבר ראשון. נשדרג אותו ישר, ישר, בלי לחשוב פעמיים. זהו, ניכנס בפנים. עשינו את זה. עכשיו אנחנו פה, מה זה לא יודע. יש לי פה את זה, בוא נלך למכרה. נעשה את המכרה. אין מה לעשות. מה זה כל הקומבינות האלה? אני הולך למה ש... מה שרשום לי, אני הולך, אני לא יודע. איזשהו מכרה, תראה, כל האלה. מי זה? זה כל אלה עם האף למטה. There are unsettling rumblings in the mountains of the overworld. Whispered rumors say the illagers are building something dreadful far beneath these ancient mines. בונים כל מיני דברים מסוכנים פה, תראה מה זה. משהו שזה עושה קסמי, משהו מטורף, נראה גיבור, כמוך, אני יכול להגיע לפה ולגלות את האמת על מה שקורה פה. אוקיי, בוא נגלה את האמת על מה שקורה פה. יכול להיות שזה אמת מרה, יכול להיות שזה אמת מטורפת. נזכרים איך הם משחקים? איזה חרב, תראה, אתה רואה? אתה יכול לשבור את זה? לא. בוא נראה מה החרב הזאת היא עושה. הפגיון הזה שהיה לי הוא היה קטלני רצח, באמת, הוא משהו טוב. הוא ממש משהו טוב. אחד החזקים, באמת, אחד החזקים מתאם. מי צועק שם? מכה אחת, או? ומה זה יוצא ממנו? זה פוגע בי עכשיו? זוז מפה, הופה, חרב קטלנית. מה זה הנשמות האלה שקופצות? זוזו. איזשהו נשמות, יש תרו נשמות כאלה שבאות אליך. מה זה עושה? לא יודע. בואנה, חרב חזקה. חרב חזקה, רצח. הנשמות האלה, לא יודע מה זה, אם זה היה פוגע בחבר'ה האלה, זה היה טוב. ואתה בורח, היית מה זה עושה עם החץ וקשת ואף מפה. מי זה הכבשים האלה? הכבשים חדשים. הופה, איזה סליימר חזק. איזה סליימר. הנשמה הזאת פוגעת במישהו? לא. זה סתם בשביל היופי. נלך מפה. יש לי עוד שם למעלה נראה לי משהו ששכחתי. מה פעם? לא שכחתי כלום, אבל נראה לי שהרכבת הזאת, אם היא פוגעת בך, היא פוגעת בך. אם היא פוגעת בך, היא עושה לך נזק. מה אתה יורה? אני לא יודע אם הרכבת באה, לא באה, איפה הרכבת? הנה, ראית? היא פגעה בחזיר עוד מסכן. מה עם העכביש הזה? שתוק. הופה, הנה החמור הזה שמתפוצץ. הופה, אחד הלך מצוין. זה עם החץ והקשת, בוא. משחק מגניב בינתיים, קטלני רצח. הופה, תראה כמה דברים יש לך פה, קשה להסתכל על כל הדברים שיש פה מסביב. אתה פה? לא. איפה קפצת? איזה מטומטם, איפה קפצת עם החיים שלך מטומטם כזה? איזה חמור. למה אין פה הגנה? זה מכרה, חייב להיות הגנה במכרה. למה אנשים יכולים לקפוץ פה למטה, אנשים יכולים ליפול? תראה, הם בכוונה עושים כל כך הרבה דברים מסביב, קופצים ומקפצים בשביל לעשות הסחת דעת. מה זה? זה צריך לשבור כאילו? אם אתה לא שובר את זה יוצאים מפה כל מיני זומבים? בלי סוף? תראה שהרבה דברים מסביב שהם מבלבל לך את העיניים. אתה לא יודע לאן להסתכל, על מה להסתכל, על מה לא להסתכל. יורדים דברים, עולים דברים, קופצים דברים.
לחם, תביא, מצוין. חץ וקשר, אני צריך דחוף, אין לי בכלל, יש לי 100, זה כלום. 100 זה טיפה. 100 זה פשוט טיפה, מי זה? שקט, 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 תן לו כבר. מי יורה ככה עם רעל? זה חבר'ה שעובדים. תשחרר אותו, אופה. מי זה הגדול? בינתיים תן לי קצת... לא שיחקתי כמה... יומיים במשחק הזה. היום זה יום ראשון. היום יום ראשון, אני שיחקתי במשחק ביום שבת. היום אחד לא שיחקתי במשחק. מה זה החליפה הזאת, שלי? תמה אתם פה. תמה אתם פה. כמה הם פה? אבל שכחתי שזה מטורף וזה כל כך הרבה, כל כך הרבה חיילים באים פה. אני יכול להביא את הזאב תכלס, אבל לא יודע אם אני צריך אותו עכשיו מתאם. שטוק. למה אתה יורק? ככה חיצים עם רעל, למה? יופ. הו-הו. הו-הו. משחק קטלני, אבל לא יודע, הוא מגניב כזה. תמיד אתה מסתובב, יש לך כל מיני חליפות כאלה, יש לך כל מיני דברים כאלה שאתה צריך לשדרה, כל מיני דברים כאלה שאתה צריך לאסוף. ככה המשחק גם עצמו נראה קטלני. אתה תלך מפה. קודם כל להרוג את החבר'ה פה מסביב. דבר ראשון, מי זה הבוס? יש פה איזה בוס. יש פה איזה בוס, איפה הוא? זה הדביל הזה. תביא את הכלב. תביא את הכלב, דבר ראשון. שתוק. הוא נתקע, הוא נתקע, הוא נתקע. מצוין. הוא נתקע, קטלני. תשתוק כבר, או. איזה פגיעה אחת גמר עליי. פגיעה אחת, תראה מה עשה לי. קודם כל הקריפרים, קודם כל הקריפרים. הכלב, או, הכלב הקטלני. הכלב פשוט נותן מכות בלי... אופ, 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 אופ. בואו נראה, ראית לך הכלב הציל אותי? אני מסתכל כל פעם על הצלמה, לראות שהיא לא מתחבאת לי כל פעם, אבל הפעם מחקתי, את כל הזיכרון שהיה שם, וזהו, הפעם זה לא אמור להיתקע, אבל לא מבטיח שום דבר. לא מבטיח שום דבר, יכול להיות שזה ייתקע, יכול להיות שזה לא ייתקע, אי אפשר לדעת. בגדול, משחק קטלני רצח, מה אני אומר לך? משחק קטלני רצח, הוא יפה, מגניב, יש פה... אתה רואה, זה פוגע בכלב. בסכתק. יש פה עוד מלא המשכים של המשחק, כל מיני... שלבים חדשים, במים, באקווריום, בכל מיני מקומות כאלה. אופה, זה טוב. זה תביא. זה שלי. זה שלי. הכלב קטלני רצח, תראה מה זה, הוא מפרק את כולם. אני בכלל לא צריך לעשות שום דבר. יש פה עוד כל מיני שלבים ועוד כל מיני DLC או משהו שקוראים לו שם, שהם תוספות של המשחק, כל מיני שלבים חדשים, כל מיני דברים חדשים. נראה איך ילך המשחק. בינתיים המשחק הולך סבבה, הוא די מגניב, אני אוהב לב.
So the rumors were true. The Illagers are building a dreadful forge under the mountain. נגיד מה זה, זה תסדר את זה. פה מהקופסאות, סימני שאלה. נתראה בהמשך, ויאללה ביי.